מן הפח אל הפחת, מאת גולי דולב השילוני ועמנואל יצחק לוי. פרק ט', אם כבר לצאת, אז לצאת בזול. בקריאה, נוגה דולב אבואר. בדרכו אל הים תלפנתך כמוני אל ארנב פרוויים, כדי שזה יתלווה אליו בדרכו אל החוף. ענה משום מה עורך הדין בוקי סריקי, שהסביר שארנב פרוויים אושפז אתמול בלילה באיכילוב, ושאין מה לדאוג בינתיים. אחותו איתו, והיא תעדכן אותם בהקדם. תחכמוני הרהר. עורך דין שאומר לך לא לדאוג? סימן טוב לדאגה. הבשורות המטרידות התמקמו בבטנו, איפשהו בין הרכילות המפוקפקת על יתר שאת, ובין הגעגועים לחדלות פירעון שאיש בושת שוב עורר בו. ובכלל, נחמד לפעמים להיתקל בו בברים, אבל הבוקי סריקי הזה מעולם לא נשמע לו אמין במיוחד. הוא צלצל שוב למספרו של ארנב פרוויים, אבל הפעם לא הייתה תשובה. לבסוף, התקשר לחברו מלכי צדק, שמיד שם את פעמיו אל הים. תחכמוני התיישב בלוויית שישייה שנקנתה מראש בחוף גאולה, והמתין. מלכי צדק, שקנה כמה בירות, המתין לתחכמוני בחוף ירושלים. לאחר שכל אחד המתין כשעה, החליטו השניים לדבר ביניהם. באקט מתריס של עמדה כמו מוסרית, שלמעשה מענישה את כל הסובבים, מלכיצדק החזיק נוקיה ישן, ומסביב לתחכמוני התנפצו הגלים ורצו ילדים, ועל כן השיחה נשמעה בערך כך. מלכיצדק יקירי, היכן אתה? כמו שקבענו, בירושלים. ירושלים, אידיוט, הרי בירושלים אין ים. לא, בחוף ירושלים. ואיפה אתה? ממתין בגאולה. חזרת בתשובה? מה? אז למה אתה ממתין לגאולה? אני בחוף גאולה, דגנרט, מפגר, סבבה, לא צריך לקלל, אני כבר בדרך אליך. רק רגע, מלכי צדק. מה? הגאולה לא אמורה לצאת מירושלים? מי ייתן ותטבע במי מלח. ישבו על מתקני הכושר שמול אבולאפיה והחלו בשתייה. מלכי צדק חזר לפני כמה שבועות מטיול בקוסטה ריקה. אחרי כמה טרקים באמריקה הלטינית עם חברים, הגשים חלום ושכר לו לחודש סטודיו לחוף החוף הקריבי, ושם צייר משקיעת החמה עד עלות השחר. כשחזר לארץ גילה לאכזבתו שגם אם יצליח למכור את כל הציורים בתערוכה שניסה לארגן, יעלה לו הון להטיס אותם אליו מהמחסן שבו הם נשמרים בסן חוזה. החליט להשאיר אותם שם, הוא מצא לו קיטון קטון בצל אחותו הקטנה והיפה של החמור הגדול ארנב פרוויים שתחכמוני שמע עליה רבות. אישה מתוקה מתוקה פת שחרית, מלמל מלכי צדק ברוך, ממלמלת שירי עם אוקראינים מתוך שינה כל בוקר לפני הזריחה. אני כבר לא זוכר מה זה לישון, מלצר בבקרים, ובערב החתים את הקנבס. הוא דיווח ביובש על אשפוזו של ארנב פרוויים שלא חיבב. זאת לא פעם ראשונה, האיש באמת חולה על רופאים. באישון לילה חשה לז בביטנו, וכיוון שהייסורים גברו והלכו, הזעיק לבסוף את אחותו ללוותו למיון. ושם נמסר לאיזה בוחן כליות ולב. היא כבר התקשרה אליי בבוקר, ואמרה לי שזו האימא של מינכהאוזן. היא חוזרת כבר הערב, יש לה יום הולדת מחר, אבל הוא מתעקש לישון בבית החולים. כנראה נמאס לו לאוליגרך, שאימא שלו מחזיקה אותו, אז החליט לינוק את מה שעוד נשאר משדי הרפואה הציבורית, הפתיר באדישות. מלכי צדק סיפר שבקוסטה ריקה אין צבא. פתחו עוד בירות. מלכי צדק עישן חצי קופסה, תחכמוני 2-3. סיפר מלכי צדק ששם העצים גבוהים, הנשים אדומות, המוזיקה מדהימה, הבירה זולה, הסיגריות לא מסרטנות ולעולם לא מקריחים. התפלט אך כמוני, לגם לגימה ואמר, כמה יפה שהעולם כה גדול. אם העולם היה קטן, היינו רצים ורוצים להספיק הכל, אבל כשברור מראש שאין לנו סיכוי, נחסך מאיתנו המרדף. כל אחד עושה חיל בשכונתו הקטנה, ועל אף הרעב לחבוט ולטעום, איש לא מופתע כשהחבר ההולנדי של ההורים, שבדיוק הגיע לביקור, יודע טוב יותר ממך על המסעדה הכי מגניבה שבדיוק נפתחה, שני רחובות אחרי סוף מרחב השיטוט שלך. שתו עוד בירה. מול ספינת חיל הים החוצצת בין גלי עזה ובין גלי תל אביב, סיפר תחכמוני שבתקופה ההלניסטית היה בחור שהוכיח שהעולם עגול, משום שנראה שהספינות שוקעות ומנמיכות ככל שהן מתרחקות לעומק הים. צדק אמר שנדמה לו שהוא למד את זה פעם, אך הוא רוצה להציע הסבר חלופי. התרחקות הספינות, הנשיאים של רוסיה, ארצות הברית, טורקיה, הפיליפינים והונגריה, חוסר היכולת ליצור שום דבר מעניין, ההורים המחורבנים שהוא לא מוכן לדבר איתם, מכל אלה ברור שהעולם כלל אינו עגול, הוא פשוט במגמת ירידה. ירדו השניים אל המים, שכשכו כפותיהם, ונשכבו על החול הלך בלוויית השחר שנותר. דיברו על ספרות רוסית, מוזיקה בריטית, הגות צרפתית וקולנוע גרמני. מלכיצדק אמר שהיום הוא מאוהב בכל ילדה שהוא קצת חיבב בגן. תחכמוני אמר על כל אחד מהילדים שהיו איתו אז שהיום הוא בטח פסיכופת, פדופיל, סוחר סמים או הומלס. כשהשמש ירדה גם היא, פנה מלכיצדק אל ביתו. היה עליו לקום מוקדם כדי לארגן מסיבת הפתעה לפת שחרית. הוא חשש שאם יהיה עייף, היא לא תרצה לשכב איתו. מובן שגם כשהיה ערני, מעולם לא הזמינה אותו למיטתה. אך אם אי מימוש התשוקה מבטיח שבע שעות שינה, גם הבועלים וגם הנבעלים מוכרחים להתקנא. אם כבר לבד, שיהיה בתנומה. הוסיף תחכמוני לשתות, ולפתע ראה לצידו את חדלות פירעון עולה אליו מבין הגלים, עטופת טיפות ים ולבושה חולצה שקנה לה. כשפנתה אליו בדברים, נשמע קולה עמוק יותר, כמו הקול של ניקו, שתחכמוני לא הפסיק לשמוע. מותר לי להיכנס למים? כמובן, למה את בכלל שואלת אותי? כי אני לא רוצה להרטיב את הבגדים. ועד לפני כמה חודשים, כשהגוף שלך היה קצת שלי, הגוף שלי היה קצת שלך. נצרדת. התחלת לעשן? כן. הפסקתי לשיר. התפשטה ונכנסה אל המים. סחטה וקיפצה בין הגלים. נשא הים דוחיו, ונשאתך כמוני בחיו. התעשת, התפשט, ונכנס גם הוא. סחה עד לחדלות פירעון שלבשה על פניה פרצוף של דוגמנית יפהפייה. התחבקו בלב ים ערומים שקועים עד המותניים ולפתע הפכה לדולפין. לא, לפוקנה. סחתה הפוקנה ניטרה באוויר מעל שובר הגלים וכשנחתה בלב הים הפכה לפסל מלח בצורתה של חדלות פירעון. שנראתה פתאום קרה כל כך. כשהמים החלו להמס את הפסל, התעורר תחכמוני מחלומו, ומצא עצמו מוקף פחיות בירה ריקות. שכוב וזנוח במקום בו עזבו מלכי צדק. עד מותניו היה רטוב מאדוות הגלים שגבהה, וממותניו היה רטוב מהקי שמילא את כל פלא גופו העליון. חלום רטוב, באשמורת שנייה, בראש כואב, בשמיים קודרים, בהכאה שלישית החודש. החל לדדות הביתה.